out of me. את זוכרת פעם אחרונה שהיית במדרגות פה? בטח. יאללה. וואי, כמה זמן לא היית פה. יואי, מלא. מתרגשת. מלא. יואו. אני לא מאמינה. את פותחת את זה. יאללה. נראה לי נתלה אותו שם על המראה הראשית, לא? לפני חודשיים הצילומים האלה היו בלתי אפשריים. לא רק הצילומים, אלא אפילו המחשבה שמשהו כזה יכול לקרות מהר כל כך. אבל אצל שני, כנראה אין שום דבר שהוא ממש בלתי אפשרי. התרגשות מטורפת. וואי, פעם אחרונה שהייתי פה, נתתי פה בוקסים עם שתי ידיים. השבוע הגענו איתה לרעים, לנקודה שבה הכל התחיל. הנקודה שבה השתנו חייה. בשבעה באוקטובר היא הגיעה לכאן עם חברתה אלכס. זאת הפעם הראשונה שהיא חוזרת לכאן מאז. את שומעת? אני פה. אני פה, אני איפה שהיה אמבולנס. הם הגיעו לצפות בזריחה, כמה דקות לפני השעה 6:30. תמונה של קידו ראשונה. איך שמגיעים. עוד הספיקו לומר שלום לקידו, הדי-ג'יי, בן זוגה של אלכס. אני לא יודעת, הלב שלי פה דופק ברמות שאני לא, אני לא מצליחה להבין. תקשיב, הפיצוצים פה, הכל קרוב, הכל מטורף, אני... ואז הכל התחיל. כשפתחתי את הרכב, את הדלת, אני פתאום שומעת בומים, ואני קולטת מה קורה בשמיים. הלם. רק שלא עשו את המסיבה, את יודעת. איזה בסה, יאללה. התחלנו לצאת לכיוון היציאה, ואת רואה כבר אנשים מתחילים לזלוג החוצה. זה עוצר בצד, עוזר לחברה שלו. תקשיב, הנה, גם מפה. ונסענו. ראיתי רכבים שמולי מזגזגים הצידה. לא הבחנתי בכלל מה קורה. ראיתי שמתחילים לשבר דברים מהחלונות, וחשבתי שזה יירוטים, אז עצרנו בצד כדי לרדת לתפוס מחסה. ואני לא יודעת שאני עוצרת אחרי חוליה של מחבלים. חונה לפניי רכב עם מחבלים בפנים. הם רק הגיעו לציר, היום אני יודעת להגיד את זה, הם רק הגיעו. והם לא רצו לפסס את הרכבים האלה, אז הם ירו מתוך הרכב שלהם, על הרכבים האלה. ירדתי מהרכב, באנו להשתתח על הרצפה, איך שאני באה להתכופף, אני רואה המחבל, אני רואה את הרגליים שלו. אני מרימה את הראש, אני רואה כסדה, מגיני ברכיים, נשק, אני מבינה מה קורה, אני צועקת לה, עלי לאוטו, סוגר את הרכב, ואז איך שאני מביטה קדימה, אני קולטת שיירה של מחבלים שיוצאים מהרכב ומתחילים לסגור לי את הכביש, מתחילים לרוץ ולסגור לי את הכביש. זה תיעוד של השברולט האדומה של שני שצולה מרכב אחר. ואז אני קולטת בהמשך מצד שמאל שלי שטח. אז פשוט נתתי שמאלה ועליתי על שטח. עם רכב קטן, עם שברולט ספארק, פשוט מה שהיה לי, נתתי גז, משהו הגיב. ואז התחיל לראות עלינו, הרגשתי בכתף פיצוץ, כדור של אש, משהו רותח, כשנכנסתי בכתף, הבנתי שאני לא יכולה לעצור, אני ממשיכה עד הסוף. עד שנגמר לי השטח, על שביל, ונעצרתי על שביל. שני כדורי קלצ'ניקוב שירו המחבלים פגעו בזרוע הימנית של שני. הצליחה לנהוג עוד קצת עד שהגיעו לשטח פתוח ממערב למפלסים, כמה מאות מטרים מגדר המערכת. אלה הצילומים שצילמה בטלפון הנייד שלה באותם רגעים דרמטיים. במשך 10 שעות איבדה דם בכמויות אדירות וניסתה להישאר בהכרה. מסביב ירי בלתי פוסק וסכנה שבכל רגע יגיעו אליה מחבלים. פשוט
פשוט יושבות, פותחות שתי דלתות, אני פותחת דלת האחורית ונשענת, ומחכים, מחכים לחילוץ, ושום דבר לא מגיע. אני אומרת לה, מה זה העיריות האלה? זה קרוב, זה נשמע קרוב. אני אומרת לה, מה זה אלינו? ואז אני קולטת את השריקות, ופתאום אני רואה את החולות, ואני מבינה שזה אלינו. ואנחנו מתחילות להתחבק ולצרוח שמע ישראל ושיר המעלות, ואנחנו בוכות, ואני מבינה שזהו, שזה הסוף, כאילו, אני עוצמת את העיניים. ואני אומרת שאם זה הזמן, אז אני מעדיפה לא לראות את זה. אז עצמתי עיניים וחיכיתי למוות. מה את רואה? מירי, אחד על השני. וזה הפסיק. פשוט כנראה בגלל שלא זזנו, כנראה הם חשבו שאנחנו מתים. בשעה 16:00 הם התקשרו שוב לכוחות ההצלה. מהשיחה עם המשטרה הבינו שאם הן לא יעזרו לעצמן, כנראה אף אחד אחר לא יעזור להן. וזהו, והשיחה האחרונה שלנו ב-16:00, כבר אחרי 10 שעות, ענה לנו שוטר ופשוט ניער אותנו. אמר לחבר שלי, אם את רוצה להציל את חבר שלך ולצאת מהשטח בחיים, אתם חייבות לנסות לחלץ את עצמכם משם. אף אחד לא הגיע. אף אחד לא הגיע. וזה מה שדחף אותנו, לצאת משם. והיא עזרה לי ועלינו לרכב, חלקי גוף שלי בכל מקום, פנצ'רים, ואנחנו לא יודעת לאן אנחנו נוסעות. זו הייתה הנסיעה הכי מפחידה שהייתה לי בחיים, כאילו, אם יש הגדרה לפחד מוות, זה זה. הנה, הנה היא. יואו, אני לא עזבתי אותה ככה. יואו, תראה מה קרה לאוטו. אתמול אחרי חודשיים הגענו איתה למגרש המכוניות, שאליו פינו את כלי הרכב של הנפגעים מ-7 באוקטובר. וואי, וואי. בוא נראה, הם רואים את הירי. האוטו הזה ליווה אותי כולה שנתיים. שנה, שנה וקצת. פה אני. אבל הוא הציל אותי. האוטו הזה באמת הציל אותי. אני אגיד לך, אני רואה שם דברים. את רוצה שאני אכנס להוציא לך משהו? יואו, הנה את הבת שלי. לגמרי, אני אכנס פשוט מהחלון ואני אסתכל שם, יש על הרצפת דברים. שם שקית, כן, אני רואה. כן, אני אכנס מהחלון פשוט ונוציא לך. את נפצרת פה. מה קרה לך באותו? כל הזרוע שלי והעצם התרסקו. אה? יש פה רק בקבוק אלכוהול. בקבוק טוב? היגר של דלקס. הצלתי לה את היגר. זאתי? כן. היא אונה מתפוצצה קצת. וזה דם שלי, כל זה. זה אדם. לא, זה אני לא צריכה. זה של אדם שלה. תשים עליו מדבקה מזוכה. ברור. ותרשום, תרשום בעל הרכב. תרשום מזוכה בשיתוף עם בעל הרכב. זה הכל. נכון. ככה תכתור על המדבקה. בסדר? חברים אחרים, רוצים לאכול צהריים? שלמה, נגמר שעת צהריים. את יודעת למה אנחנו מתרגשים לראות אותך פה? אנחנו עובדים כבר למעלה מחודשיים. לנקות את כל הרכבים שבעצם הגיעו מכל העוטף ומהמסיבה ואת הכל. אנחנו עוברים רכב, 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 בשביל שכל טיפת דם של אדם שלא עלינו נהרג, יגיע לקבורה, למקום הנכון שלו. ואם לא היית פה, מבחינתנו, אדם שהוא כביכול אדם שלך בעצם, היינו עובדים בשביל לנקות אותו, כי מבחינתנו זה היה אדם של אדם מת. של המת. והכיתוב שהוא כתב בעצם, זה הדבר שהכי אותי מצמרר, מזוכה אדם של אדם חי. תראה עליך. זקה. וזה מה שמרגש אותנו, באמת. לראות שאנשים יצאו חיים מהתופת, אנחנו חיים את התופת, ולראות בעיניים אנשים שיצאו מהתופת, זה אין תגמול כלשהו לרגע הזה. כששני הפצועה ואלכס הצליחו אחרי 10 שעות לצאת בכוחות עצמן מהשטח ברכב, הן חיפשו חילוץ וטיפול רפואי דחוף. פשוט ממשיכות על השביל שעצרנו בו, אני נהגה ואני ישבתי מאחורה, ואז הגענו לאזור שפולו שרוף, שחור, האדמה, כל מה שמסביב, רכבים על השלד. כאילו, ואני מסתכלת על זה ואני אומרת לה, מה זה, זה נראה כאילו, זה אתר שנשרף לפני... ואז אני רואה ג'יפ של צה"ל וניידת שליחות והצלה. אני זוכרת את המבטים שלהם בתוך הרכב, כאילו, הם ראו שאני פצועה, ואז הם סימנו לנו להמשיך עוד קצת קדימה. והם זוכרת שהיא צרכה, הצילו, הצילו, יש לי פצועת ירי, פצועת ירי, ומזל, היא צרכה, כי הם סיפרו לי אחר כך שהם כמעט ירו בנו. מי שחילץ אותה בדחיפות לבית החולים היה דוד אגסי, מאיחוד הצלה. יו, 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 יו.
וואי, איזה כיף לראות אותך. יורד לי כל הגוף. טוב שהוא רואה סימן שהגוף עובד. עובד. ברוך השם, ברוך השם, לראות אותך. אמרת שהדבר שהכי חשוב לך בחיים, בגלל שאת מאמנת כושר, זה היד. ואם אנחנו לא נציל לך את היד, אין לך סיבה להמשיך. נכון, נכון. אני גם אמרתי להם, ברגע שהגעתי לשטח, עשיתי את זה, ידעתי שיש לי, תשמרו לי עליה, אמרתי, רק היד שלי. אמרתי לך, כל הדרך, אנחנו נחזיק את היד. אנחנו היינו בפחד מטורף עם ההגעה לבית חולים. ראינו שאנחנו הזמן שאול, בעצם. ואם לא נגיע בדקות הקרובות, שהתחלנו את העליות, אם לא נגיע בדקות הקרובות, ארז אמר לי, את לא שמעת. הוא אמר לי, אבא, אנחנו מאבדים אותה. אנחנו מאבדים אותה. כאילו, תן גז. ואני כל כך שמח לראות שאת פה. כל כך שמח לראות שאת פה. תודה רבה. בבית החולים הדסה הצליחו להציל את היד. ומאז שאני עובר את תהליך שיקום ארוך. כבד מדי? לא. יכול להיות שהוא קצת עייף עוד מהבוקר, כי עשיתי גם. לפני חודש וחצי פגשנו אותה בכתבה אחרת. יושבת עם פצועים נוספים, מצליחה להתלוצץ. ירו בי במסיבה. גם אתה? אנחנו עושים פה תחרות כמה מיקי בלתר כדורי. הרופאים לא האמינו שאחרי פציעה קשה כל כך, היא תחזור מהר כל כך. היא הלכה לבדיקה, לביקורת אצל הרופא, ואמרתי לה, תעדכני אותי מה הוא אומר לך אחרי. ואז היא רשמה לי, אמרו לי שכנראה אני לא אוכל לעסוק בכושר עם פרצוף בוכה. אמרתי לה, את אוכלי סימן קריאה. ואני הרגשתי כאילו יורים בה עוד הפעם, כאילו, הדבר הזה בשביל, כאילו, בשבילנו כמאמנים, שאנחנו כך מאמינים בגוף שלנו, וה... והוא... זה ממש... את זוכרת את זה? אני זוכרת את זה. אז גם בהגעה למיון, אותו דבר, צריכתי להם, היד שלי, היד שלי, אני מאמנת כושר, תשמרו לי על היד, כאילו. וכשהרופאים אמרו לך שלא תוכלי להשתמש ביד? בפעם הראשונה. וואו, אני חזרתי מהבית חולים מהביקורת הראשונה מרוסקת, כי אמרתי גם לעומר וגם לחבר'ה שם, כאילו, הרגשתי שהוא פיטר אותי מהמקצוע שלי. פיטר אותי במשפט. כי אני שאלתי אותו, מה עם פעילות גופנית? אז הוא אמר לי, המטרה שלנו היא לגרום לך לעשות פעולות יומיומיות ללא כאב. כל מה שתעשי מעבר זה בונוס. בחודשיים האחרונים היא בניתוחים, פיזיותרפיה ואימוני כושר. השבוע חזרה בפעם הראשונה למקום שאליו התגעגעה כל כך. והאמת, שלא הרבה האמינו שתחזור אליו ככה. בוקר טוב, מה שלומך? איך את מרגישה? פה יותר טוב. כן? פה בטוח יותר טוב. מאשר שם. הם שחזרו את כל העסק הזה, אבל הם אומרים שיש, בגלל שהאזור היה פתוח מלא שעות, רצו לראות שאין זיהומים. עכשיו הם סיום מפרק, שיתלבש טוב. אין ברירה, תשמע, אני עובדת עם משקלים, זה לא כתף רגילה, אני חייבת משהו עם יכולות, אז אני אמרתי לו שזה יהיה חזק, אני רוצה כבר יד ביונית, כבר תשפרו אותה על הדרך. חביבי, זה לוחמת, זה לוחמת, היא חוזרת לשם צ'יק צ'אק. פייטרית רצינית, איך היא הצילה את עצמה ואת החברה שלה מהמטורפים האלה, מהנאצים האלה. סליחה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שאשר קדשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. זה יום מאוד מרגש, במיוחד בשביל שאני, אני מתרגש לא פחות. גם זו סגירת מעגל, כאילו, משנה שעברה שהייתי פה בקורס קיקבוקס. וגם השביעי לדצמבר היום, שזה בדיוק חודשיים. סליחה. לא חשבתי שאני אצליח להתאמן, אבל האמנתי, ואני שמחה שיש את האפשרות לעשות את זה. ובעזרת השם אני אחזור לפה עם שתי ידיים. אבל זה סופר מרגש אותי, וזה רק בשביל באמת לסמן שזה אפשרי, והכל בראש, והמוזיקה היא חלק מהחיים שלי מאז ומתמיד, והספורט בכלל, אז השילוב של שניהם זה המרפא הכי טוב שיכול להיות, גם לנפש וגם לגוף, כולנו יודעים את זה, כל מי שמתאמן יודע. יאללה, בוא נתחיל חימום, קדימה. יופי, ירידה נמוכה, לעשות מהישבן, פנימה, בום. נשמור על גב הסוף. כרגע שני עוד מתאמנת ומאמנת ביד אחת. שתיים. בסוף החודש ניתוח אחרון כדי שיהיה אפשר לחזור לאימונים רגילים.
כדי שמה שיישאר בסוף מבחינתה הוא רק צלקת. ואתם יודעים מה? אולי גם זה לא. עשר שניות נגמר! בואו חושבים קדימה, על מה אני הולכת לקעקע הזה, איזה מין חרב ברזל תהיה שם. כבר חשבתי על חרב. אתה יודע, זה כאילו צלקת שהיא לאורך. מה יכול לחסות דבר כזה אם לא חרב וברזל? אז כן, אני בונה תוכנית של אני חוזרת לחלוטין וחזקה יותר. בעזרת השם. השראה, כל הכבוד.